אוקיי, אז ערב טוב לכולם. היום אנחנו הולכים לדבר, אני הולך לדבר, על בעיה שהיא די נפוצה גם בתקופת החורף ובכלל במהלך השנה. והשיעור של היום יאפשר גם לכם לטפל בעצמכם, וגם לטפל באנשים שקרובים אליכם ולתת איזשהו טיפ. שהוא מאוד מאוד חשוב לפעמים, כי זה בעיה שהיא מאוד מציקה. אז מה שאנחנו הולכים לדבר זה הנושא של צרבת, ואיך אפשר לטפל בצורה מאוד קלה דרך כף היד, באמצעות הסוג'וק, שזה רפואה קוריאנית. אנחנו קצת טיפה ניגע במה זה, ומאיפה זה מגיע. אז הנושאים שאנחנו הולכים לדבר עליהם, הם הנושאים כדלקמן, בואו אני אעביר את הסלייד. קודם כל קצת נעבור על מבנה של מערכת העיכול, כדי שנדע במה אנחנו הולכים לדבר, ועל איזה חלקים אנחנו הולכים להתמקד. אנחנו הולכים לדבר על תפקודי הקיבה ותפקידי הקיבה, כי בעצם כשיש לנו צרבת, זה מגיע משם, מהקיבה ומכל מה שקורה שם בפנים. שלוש, אנחנו הולכים לדבר על הבלוטות העיקריות שנמצאות בקיבה ושמפרישות כל מיני דברים, וקצת נסביר כדי שנדע מאיפה הצריבה הזאת שאנשים מרגישים לפעמים, ואז נתחיל לגעת בצרבת, מה היא צרבת ומה הסיבות שלה, ואחר כך כבר נתחיל לדבר על הסוג'וק עצמו. אני אתן לכם איזשהו רקע מאוד כללי על מאיפה הסוג'וק מגיע, ואז אנחנו ניגש לעניינים של ממש לטפל בצרבת באמצעות הסוג'וק, הרפואה הקוריאנית. אז בואו נתחיל. אז קודם כל, אנחנו רואים כאן את מערכת העיכול שלנו. מערכת העיכול מתחילה מהפה, כשאנחנו אוכלים משהו אנחנו מכניסים לפה, וזה עובר דרך הלשון, אנחנו לועסים את האוכל, וזה עובר דרך הוושט. וושט זה צינור כזה של איזה 25 סנטימטר של שריר חלק, 25 סנטימטר שמגיע עד הקיבה ועובר את שריר השרעפת. יש מין חור כזה בשרעפת שמתחבר לקיבה, זאת הקיבה. אחרי הקיבה יש לנו את התריסריון, יש לנו את המעי הדק, המעי הגס, החלחולת שזה הרקטום ופי הטבעת, ומשם האוכל, מה שנשאר יוצא. בנוסף לזה יש עוד דברים שאחראים ולוקחים חלק בעיכול, כמו למשל הלבלב שעובר כאן מאחורה, הכבד וכיס המרה, שזה הדבר הקטנצ'יק הזה כאן. אבל אנחנו הולכים להתמקד בעיקר בקיבה, כי זה מה שיוצר לנו את כל הבעיה הזאת שנקרא צרבת. אז בואו נעבור הלאה לתפקודי הקיבה. זאת הקיבה, זה בעצם הסוגר העליון של הקיבה שמתחבר לוושט. וכמו שאתם רואים, היא קצת לא ישרה, היא נוטה הצידה לכיוון צד שמאל שלנו, וזה בעצם איזשהו אינדוס אדריכלי מאוד מתוחכם שמאפשר לאוכל לא לחזור חזרה. אוקיי? זאת אומרת שכל האוכל נכנס כביכול מהצד, ואז הוא הולך למטה. והמבנה הזה מאפשר לאוכל לא לחזור חזרה ישר אחורה, וזה מאוד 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 חשוב. כל הפעולה של העיכול היא לא מתבצעת כתוצאה מכוח המשיכה, כן? כשאנחנו אוכלים משהו, זה לא שהאוכל פשוט יורד בגלל כוח המשיכה. גם אם אנחנו נאכל ונעמוד על הראש, אז האוכל יגיע לקיבה ולמעי הדק ולמעי הגס מכוח הפריסטלטיקה של המערכת העיכול. שהפריסטלטיקה הזאת כבר מתחילה בוושט. פריסטלטיקה זה התנועה הזאת, כמו פומפה כזאת שהשרירים מתכווצים ומושכים את האוכל קדימה. אז בואו נדבר קצת על תפקידי הקיבה. התפקיד הראשון של הקיבה זה שחרור מבוקר של מזון
להמשך צינור העיכול. זאת אומרת, שאנחנו אוכלים איזה חצי קילו סטייק, אז החצי קילו הסטייק הזה לא עובר ישר לתוך המעי, כי אז הוא לא היה מצליח להתמודד עם זה, אלא לאט לאט הוא עובר, עובר הלאה, ככה שהמערכת גם תספיק לעכל אותו כמו שצריך, ובצורה מבוקרת. התפקיד השני זה פירוק מכני של המזון. הקיבה בעצם זה שריר, אוקיי? זה שריר שהוא בעצם גם עושה מן עבודת לישה למזון שאנחנו אוכלים, וביחד עם המיצי עיכול הוא הופך את זה למין עיסה כזאת. אז זה הפירוק המכני של המזון על ידי הלישה הזאת. אבל אז יש לנו גם את הפירוק הכימי של המזון, באמצעות האנזימים השונים, באמצעות החומצה שתכף אנחנו נדבר על החומרים שיש שם. אז הפירוק הכימי, באמצעות החומרים הכימיים, מאפשרים לפרק את החומרים למרכיבים, אם זה חלבון לחומצות אמינו, אם זה לפרק שומנים וכולי וכולי. והדבר הנוסף שהקיבה עושה זה לספוג מים, לספוג מלחים ולספוג אלכוהול. בדרך כלל רוב האוכל שלנו לא נספג ישר מהקיבה, אלא בעיקר במי הדק, אבל המים, המלחים והאלכוהול כן נספגים די הרבה בקיבה, ולכן אם אתם שותים אלכוהול, ההשפעה שלו תהיה השפעה מאוד מאוד מהירה, ואתם תרגישו את ההשפעה של זה מאוד מהר. בגלל שהוא נספג בקיבה ולא רק בהמשך של המסלול. הדבר הנוסף שהקיבה עושה זה הגנה מפני חיידקים, שלא ייכנסו למערכת העיכול. החומצה שיש שם היא חומצה מאוד מאוד חזקה, ולכן היא יכולה להשמיד הרבה מאוד חיידקים, כי האוכל שאנחנו אוכלים הוא לא סטרילי, וכל מיני חיידקים יכולים להיכנס איתו, אז מערכת העיכול עושה את ההגנה הראשונית, הראשונית הזאת, לא ראשונית, כי גם הרוק בפה, גם כן יש לו מין הגנה, אבל אין כמו החומצות של הקיבה. בנוסף לזה, יש בקיבה כל מיני בלוטות שמפרישות חומרים שונים. החומר הכי חזק, שהוא זה שגורם לחומציות, זה החומצת מלח, שמופרשת על ידי תאים שנקראים parietal cells, זה החומצה בעצם. בנוסף לזה יש אנזים שנקרא פפסין, שהוא זה שאחראי לפרק את החלבונים, ובנוסף לזה הורמון שנקרא גסטרין, שהוא אחראי בעצם לשלוח את המסר לתאים של החומצה, להפריש חומצה כאשר אוכל נכנס לקיבה. כאשר ההורמון הזה מזהה שהאוכל נכנס לקיבה, אז הוא נותן הוראה להפריש יותר חומצה, וזה לפעמים ההוראה הזאת היא הוראה שהיא לא אמיתית. למה אני מתכוון? לפעמים אפילו כשאתם חושבים על אוכל, או כאשר אתם מדמיינים אוכל, נכון שיש לכם דריר בפה, אז זה בגלל שהגוף כבר ישר מעצם המחשבה מתחיל להפריש. אותו דבר יכול לקרות בקיבה, לא רק ממחשבה, אבל גם מכל מיני תרופות וכל מיני חומרים שונים, כמו אלכוהול למשל, שגורם לקיבה להפריש חומצות גם כשאין מה לפרק שם. ולכן זה יכול לגרום לקיבים ולכל מיני בעיות שונות, חוץ מהצרבת שהיא מורגשת בבשת יותר, אבל כאשר יש חומצה יותר מדי שלא משתמשים בה, אז זה יכול גם ליצור קיבים בקיבה עצמה, בטרסריון וכו'. אוקיי, אז בואי קצת נסביר מהי צרבת. צרבת היא בעצם אותה תחושה שאתם מרגישים של שריפה, שמרגישים מאחורי עצם החזה, הסטרנום. לפעמים גם כשאנחנו מנסים לבלוע ויש לנו את הצרבת הזאת, קשה לנו לבלוע. רגע, אני אעצור את ה... תשימו על מיוט חבר'ה, כי יש רעשים.
וזה קצת מפריע, אז אני אנסה לשים חלק משעל מיוט. אוקיי. אוקיי, אז הצלבת היא אותה תחושה של, של שריפה בעצם, בגלל זה באנגלית זה נקרא heartburn, בעצם כמו שריפה של הלב, כי, זה, כי ההרגשה היא ב, באזור החזה, בגלל זה באנגלית קוראים לזה heartburn, כאילו שריפה של, של הלב, אבל זה כמובן לא הלב, זה אזור הוושט. לפעמים גם יש לנו, זה גורם לשיעולים, ולשלשולים ולבעיות בה, כשאנחנו לועסים או בולעים, יש לנו כמו כדור כזה בוושט, אבל זה בעצם לא כדור פיזי, אלא זה כתוצאה מאותו קיב שנוצר. וממה זה נוצר? זה נוצר כתוצאה מהעלייה של חומצה שעולה מהקיבה אל הוושט. ותכף אנחנו נסביר את המנגנון הפיזיולוגי, למה זה קורה. תסתכלו על התמונה הזאת כאן, תכף אני אסמן, אני אנסה להוריד את ה... זהו. אני אסמן כאן. תסתכלו בצד שמאל, זה תמונה של קיבה, זה הוושט, פה זה צינור הוושט שמגיע, וכאן בין הוושט לבין הקיבה יש מין מסתם כזה, שזה שריר בעצם. שהשריר הזה נפתח כאשר האוכל מגיע אל הקיבה, הוא נסגר מיד אחרי. כדי שחומצות ואוכל לא יחזור חזרה. הבעיה קורית כאשר השריר הזה לא מצליח להיסגר בצורה הרמטית, בצורה טובה, בגלל כל מיני סיבות שתכף אנחנו ניגע בהן, כמו למשל תרופות שונות שגורמות לשריר להיות רפוי יותר, ואז הוא לא נסגר עד הסוף, ואז מאפשר לחומצות של הקיבה להיכנס חזרה אל הוושט. עכשיו, החומצות האלה כשהן בקיבה לא גורמות לנזק, כי הקיבה בנויה לזה. בקיבה, ברירית שלה, יש כל מיני חומרים בסיסיים מאוד, שעוטפים את הרירית ומונעים מהחומצה מלפגוע ברירית ובדפנות של הקיבה. אבל לאיברים אחרים, כמו הוושט וכמו התריסריון, וכמו המעיים, אין את המנגנון הזה של הבסיס כדי למנוע את השריפה הזאת, ולכן יש מנגנונים שונים שמונעים מאותה חומצה לעשות נזק, כמו המנגנון של המסתם. אבל כשהמסתם נפתח והחומצה חוזרת חזרה, אז זה גורם לשריפה, לקיבים ולכל מיני דברים שאפילו זה יכול להביא למצבים חמורים יותר, כמו סרטן הוושט, אם זה משהו שנמשך בצורה כרונית. עוד מעט ניגע בסיבות הנוספות שהמצב הזה יכול להתרחש. אז הסיבות הנוספות הן עודף משקל למשל, עודף משקל שיכול לגרום לעלייה בלחץ התוך בטני, ואז ברגע שיש לחץ בבטן, זה לחץ שלוחץ על הקיבה, ואז זה מחזיר את תחולת הקיבה אל אזור הוושט, מה שגורם לקיבים האלה. ולכן מאוד חשוב גם לשמור על רמת משקל תקינה, כדי למנוע תופעות כאלה של צרבת. דבר נוסף שיכול לגרום לצרבת זה דקע שרפתי. הקיבה בעצם היא נמצאת, היא עטופה בשרירים שרפתיים, ורק איפה שאתם רואים כאן את הוושט שנכנס, הוא נכנס דרך חור בעצם בשרעפת. עכשיו, ומסביב לכל הקטע הזה כאן, משמאל ומימין, יש מין שריר שעוטף את הקיבה כדי שהיא לא תעלה למעלה, דרך החור הזה שנמצא כאן. לפעמים השרירים האלה נהיים רפואיים בגלל הגיל, בגלל כל מיני מצבים בריאותיים, ואז הקיבה עולה למעלה, מה שבעצם גורם למסתם הזה להיפתח. ואז החומצה עוד יותר עולה למעלה וגורמת לצרבת הזאת, ואנחנו נלמד היום גם טכניקה איך להחזיר את הקיבה למקום הטבעי שלה, איזו טכניקה שלא קשורה לסוג'וק, אבל היא קשורה לאיזושהי שיטה אחרת שאנחנו משלבים אותה.
סיבה נוספת זה הריון, כן? לי יש מזל שאין לי את הסיבה הזו כמובן, אבל יש כמובן סיבות אחרות, אז הריון גם כן בגלל העודף של הלחץ שהבטן לוחצת מלמטה, אז זה גם לוחץ על הקיבה, ואז זה גורם, או זה יכול לגרום, לנוזלים לעלות למעלה לכיוון הרשת, ולעבור את המחסום לכיוון הרשת. דבר נוסף זה כאשר אנחנו אוכלים יותר מדי, ויש עיכוב בפינוי של תוכן הקיבה, או כתוצאה ממחלה, או כתוצאה מזה שהקיבה עמוסה, ואז היא דוחפת אחורה, יש לחץ למעלה של המזון ושל החומצה, ואז אנחנו מרגישים את הדברים האלה, של הצרבת בגלל העיכוב בפינוי, כתוצאה מאכילה משמעותית. אגב, בן אדם יכול לחיות בלי קיבה, כל הפעולות שנעשות בקיבה גם יכולות להיעשות וגם נעשות בטרסריון, במי הדק, במי הגס, אבל זה רק אומר שמי שאין לו קיבה צריך לאכול בכמויות מאוד מאוד קטנות, כי כמו שאמרנו, אחד התפקידים של הקיבה זה לבסט את שחרור האוכל לכיוון ההמשך של המסלול של של מערכת העיכול, וברגע שאין קיבה, אז אין את הוויסות הזה, ולכן אנשים שאין להם קיבה צריכים לאכול ממש כמויות קטנות כל פעם. דבר נוסף שיכול לגרום לתופעה של צרבת, הם כל מיני תרופות שונות, כאלה שפוגעות בשריר של המסתם, השריר הזה שמרפות אותו, כמו למשל כל מיני תרופות נגד דיכאון, או כל מיני תרופות שמרגיעות, בגלל שאנחנו רגועים כביכול, אז גם השרירים הלא רצוניים גם נרגעים, ואז הוא נפתח, ואז יש יותר מעבר של הנוזלים, וכל מיני תרופות נוספות שאנשים לוקחים, שלא רק פוגעות בשריר הזה, אלא גם גורמות ליצירת יתר של חומציות בקיבה, אז גם תרופות יכולות לגרום לתופעה הזאת. אז היום אנחנו הולכים לראות איך אנחנו פותרים גם את ההרגשה הזאת, גם את יצירת היתר של החומצה על ידי סוג'וק. אז מה זה סוג'וק בעצם? סוג'וק היא שיטה שבאה מדרום קוריאה, שיטה מתקדמת מאוד בעולם של הרפואה המשלימה, והיא נותנת טיפול בצורה מאוד מאוד יעילה, כאשר אנחנו בעצם על ידי הטיפול הזה אנחנו מלמדים את הגוף להפעיל את מנגנני הריפוי העצמי שלו, וככה בעצם לרפא את הגוף, כי לפי הסוג'וק הגוף כמו שהוא יודע לחלות, הוא גם יודע לרפא את עצמו, והוא גם יודע להפעיל את מנגנוני הריפוי שלו, אז אנחנו רק נותנים לו את הפקודה לגוף לרפא את עצמו, והתוצאות הן באמת מדהימות בכל מיני תחומים, לא רק בתחום הזה של מערכת העיכול, אבל בתחומים, כמעט בכל תחום של מחלות, לסוג'וק יש השפעה, אם זה סכרת, אם זה מחלות פרקים, אם זה עצמות, שרירים, אלרגיות, הכל, הרבה מאוד מחלות שאני מטפל בהן, אם זה דלקות מפרקים, בעיות עמוד שדרה, צוואר וכולי, זו שיטה מופלאה, והיא פותחה בקוריאה הדרומית על ידי פרופסור, שקראו לו פרופסור פארק, לפני מספר עשרות שנים, והיא לקוחה מכל מיני תורות עתיקות, כמו הרפואה הסינית, רפואה הודית, ורפואות עתיקות אחרות, לאיזשהו מודל חדש, שמשלב המון דברים מאוד מאוד יעילים. זאת אומרת שלפי השיטה הזאת אנחנו יכולים להגיע לאיבר מסוים דרך הרבה מאוד מסלולים, בגלל זה הלימודים הם מאוד ארוכים, זה לימודים של 3 שנים, אבל לא חייבים ללמוד את 3 שנים בשביל לרפא את עצמנו, וזאת הדוגמה שאנחנו הולכים לעשות היום, ללמד אתכם לרפא את עצמכם בצורה מאוד מאוד קלה בכמה דקות של לימוד. הראשי תיבות של סוג'וק הם סו, שזה יד, כף יד, וג'וק פירושו רגל.
So jog זה יד ורגל, זה אומר שאנחנו גם מטפלים, יכולים לטפל דרך היד או דרך הרגל, כמו שעושים ברפלקסולוגיה, רק שאצלנו בסוג'וק האפשרויות הן הרבה יותר גדולות. אנחנו מטפלים גם על ידי דיקור, גם על ידי זרעים, גם על ידי חימום, צבעים והמון המון דברים, שהם גם שיטות שהן אובייקטיביות. מה זה אומר שיטה אובייקטיבית? זה אומר שלפי הסוג'וק, כף היד מהווה רפרזנטציה או השתקפות של כל האיברים בגוף. זאת אומרת, בכף היד אני יודע איפה למצוא את הכבד, איפה למצוא את כיס המרה, איפה למצוא את הלב, וזה נקרא שיטה אובייקטיבית, שאיפה שאני לוחץ שם נמצא האיבר. אבל יש קיימות גם שיטות או דרכים תודעתיות בסוג'וק, להגיע אל הכבד, לא דרך המיקום הפיזי שלו בכף היד, אלא דרך מסלולים תודעתיים שונים, שזה פשוט משהו מדהים. בואו נדבר קצת על ההיבט האנרגטי של הצרבת, ואיך האנרגיה הזאת תשמש אותנו בתהליך הטיפולי. לפי הסוג'וק קיימות שש אנרגיות בעולם, וכל תופעה ביקום, וכל תופעה גופנית, וכל איבר בגוף, נשלט על ידי אחת מהאנרגיות האלה, אבל הוא גם יש בו את שער האנרגיות, זאת אומרת שיש איזשהו איזון שתמיד יש אנרגיה אחת שהיא יותר מאוזנת או יותר שולטת, ויש אנרגיות אחרות שהן הן בהמתנה כזה, וכאשר יש איזשהו מצב של חולי, יש הפרה של אותו איזון, ואנרגיה אחרת שלכאורה לא אמורה להיות שם, פתאום תופסת פיקוד, ואז אנחנו רואים חוסר איזון, שגורמת למחלה, שגורמת לבעיות שונות ומשונות. אז בואו נראה רגע על מה הם ששת האנרגיות האלה. האנרגיה הראשונה שהכל מתחיל בה זה אנרגיית הרוח, שזה, אם אנחנו נדמה את זה לעונות השנה, זה בעצם האביב. כי אנרגיית הרוח היא אנרגיה שמביאה תחילה של דברים, לידה של דברים, גדילה, אבל מצד שני גם יכולה להביא כל מיני בעיות, תופעות כמו עקאות, כי זה גם רוח, כל מיני תופעות כמו אלרגיות, זה גם רוח. כל אנרגיה יש לה את הצדדים החיוביים ואת הצדדים השליליים שלה. אחרי הרוח, שזה בעצם הלידה, לא הלידה אלא ההתחלה שלה, כמו ילד קטן שמתחיל לגדול, זה הרוח. יש לנו את החום, שזה בעצם תחילת הקיץ, שזה התחילה של של הפריחה, של ההבשלה. החום זה בעצם ההבשלה של התהליכים הגופניים שלנו. כאשר האיבר עובד טוב, זה אומר שהוא עובד בחום הנכון שלו. אבל חום, יש לו גם את הצדדים השליליים, כמו דלקת למשל, דלקת זה גם חום. דימום זה גם חום. אחרי החום מגיע קיץ, הלהט של הקיץ, והלהט הזה הוא גם מאוד טוב, כי זה הלהט שמביא לנו את הפריחה האולטימטיבית. הלהט מביא לנו גם את השמחה האולטימטיבית, את האקסטזה אם אנחנו מדברים על הרגש. כי האנרגיות האלה גם מתייחסות לפיזיות שלנו, אבל גם לרגשות. אבל הלהט יש לו גם דברים שהם שליליים, כמו חום גבוה זה להט, תופעות של התפרצות של כל מיני תופעות אקוטיות, זה גם להט, כמו אלרגיה מאוד חזקה כאן ועכשיו, דלקת מאוד אקוטית, חום מאוד גבוה, דברים כאלה זה גם באים כתוצאה מהאנרגיה של הלהט. אחרי הלהט, שזה שיא הקיץ, בא לחוט, שזה בעצם הסתיו, תחילת הסתיו. ובתחילת הסתיו, אם אנחנו רואים בקיץ את הפירות הסיסיים וגדולים, הלחות מביאה אותנו בסתיו, וזה שהפירות כבר נהיים נפוחים כאלה, וכבר הם מתחילים להתנפח. והלחות הזאת גם מביאה לנו את הנפיחות שהיא טובה, כי זה הנוזלים של הגוף. אז יש מערכות כמו הקיבה שמנוהלת על ידי הלחות,
הטחול מנועל על ידי הלחות, הלבלב מנועל על ידי הלחות, כל מה שמפריש נוזלים הוא לחות בגוף. מצד שני יש לו גם דברים שליליים, כי יותר מדי לחות בגוף זה גם נותן דברים כמו סכרת, כמו נפיחויות, כמו אקזמות, אז לכל מטבע יש את הצד השני של המטבע. אחרי הסתיו, מה תחילת החורף, וזה מביא לנו תופעה של יובש, ואם אנחנו מסתכלים על הפרי שנפל מהעץ, או שעדיין נמצא בעץ, הוא מתחיל להתייבש, הוא מתחיל לקטון. ואת זה אנחנו רואים גם באנשים מבוגרים, אנשים שהם בני 70, אז אנחנו רואים אותם יותר קטנים, יותר מקומטים, זה גם גיל של יובש. מצד שני, ליובש יש תופעות מאוד מאוד חשובות. הריאות למשל, הן מופעלות על ידי אנרגיה של יובש, גם המעי הגס מופעל על ידי אנרגיה של יובש. כאשר אנחנו רוצים להגביר פעילות של ריאות, אז אנחנו מגבירים את האנרגיה הזאת. ואז מגיע החורף. החורף בעצם זה סוף של תהליכים, שזה הקור. הקור הוא למשל אצלנו בגוף, אם אנחנו משווים אותו לאיברים, הקור לפי הרפואה הסינית הוא בשליטה של הכליות ושלפוחית השתן, והקור גם יש לו כל מיני רגשות, לכל האנרגיות האלה גם יש רגשות שמתחברות אליהם, כמו הקור זה פחד, והחום זה שמחה, הלחות זה דאגה, היום זה עצבות וכולי, כל אנרגיה יש לה את הרגש שלה גם. אז למה נגענו בכל הדברים האלה? כי אנחנו רוצים לקחת את האנרגיות האלה ולהבין מה קורה לנו בקיבה כאשר יש לנו צרבת. אז הצרבת, כמו שאמרתי, יש בה לחות, הרבה מאוד לחות. וזה טוב שיש לחות. לחות זה המים, זה האוכל, זה המזון. אבל מצד שני, יש לה גם הרבה מאוד חומצה. חומצה זה רוח. ברגע שיש יותר מדי חומצה ופחות מדי לחות של נוזלים, של מזון ושל מים, אז מופר האיזון, יש יותר מדי רוח, פחות מדי לחות, ואז אנחנו מרגישים יותר מדי צרבת. וכאשר הרוח הזאת או החומצה הזאת מתפרצת בתהליכים שיוצרים דלקות או יוצרים קיבים, זה כבר הופך ללהט, כן? ללהט שהיא דלקת, שזה דברים כמו קיבים, שיכול להיות כתוצאה מצרבות רפלוקס, שהחומצה הזאת עולה לבשת וזה יוצר קיבים, זה כבר הלהט. והמטרה שלנו זה קודם כל לאזן את הלחות בטיפול שלנו ולקרר את הלהט. זאת אומרת, אנחנו מפעילים את האנרגיות הנגדיות כדי לאזן את מה שקורה לנו בגוף. וזה מה שאנחנו נלמד לעשות עכשיו, דרך כפות הידיים שלנו, אנחנו נלמד לאזן את האנרגיות באמצעות המוצרים הבאים. אז קודם כל מה שאתם תצטרכו, זה טוש כחול וצהוב, אני כתבתי בפוסט ירוק, אבל אני כרגע אני אשתמש בכחול ובצהוב. אגב, יש את החברה הזאת של הטושים שהיא על שמי, אני לא מקבל אחוזים, אבל אל תדאגו, גם על הבתי מלון שלי אני לא מקבל אחוזים, ויש לי שתיים, גם ליאונרדו וגם דניאל, לא מקבל אחוזים בכלל, אבל לפחות יש לי אותם, את השם. אוקיי, הדבר השני שאנחנו נצטרך זה גרעיני קוסמת ירוקה. למה אנחנו צריכים להשתמש בגרעינים? אנחנו הרי לא פיצוחיה. הגרעינים השונים שאנחנו משתמשים בסוג'וק, כמו חילבק, כמו קוסמת, כמו פלפל אדום, פלפל שחור, סליחה, כמו שווית אדומה, כל אלה יש להם איזושהי אנרגיה מסוימת, והאנרגיה הזאת היא מרפא. ברגע שאנחנו שמים אותה בנקודה מסוימת ששם האיבר נמצא, אנחנו שולחים פקודת ריפוי לגוף. בגלל זה אנחנו משתמשים גם בקוסמת, ואגב, הרפואה הקוריאנית התחילה רק עם צבעים וזרעים, זהו, ומשם אחר כך זה התפתח
לדיקור ומחטים ומוקסות ומסלולים מאוד מורכבים וכולי, אבל זה התחיל בזה וככה אנשים היו מרפאים את עצמם. הדבר השלישי שאנחנו נצטרך זה גרעין של תפוח, זה לא חובה, זה רצוי, כי יש גרעינים שיש להם כיווניות מסוימת, וגרעין של תפוח, אם תסתכלו עליו, יש לו כיוון כזה, יש לו את הקצה שהוא דק, ואז הוא נפתח, ואז האנרגיה עוברת מהקצה שלו אל הגוף. ובעצם כשאנחנו מניחים אותו בצורה הזאת על הקיבה, אנחנו נותנים פקודה למיצי הקיבה, לא לחזור חזרה לכיוון הוושט, אלא לחזור אחורה, כאילו קדימה לכיוון המעיים. וזה מדהים. דבר נוסף שאנחנו נצטרך זה מקל אוזניים. אל תדאגו, אנחנו לא הולכים לנקות את האוזניים, אבל אנחנו הולכים להשתמש בו כדי ללחוץ על הידיים שלנו. ונצטרך נייר דבק רפואי, כזה. רגע, אני אקח את המקלון אבחון שלי, ואני אעבוד עם זה. אוקיי, איך אנחנו הולכים לבצע את מה שאנחנו הולכים לבצע? אז קודם כל, יש לנו את היד, ואנחנו הולכים לקחת רק את הזרת של היד, אז אני הולך להגדיל רק את הזרת, ואנחנו יכולים לטפל בשני מנחים אפשריים, כי בסוג'וק אנחנו יכולים למצוא את הקיבה בהרבה מאוד מיקומים שונים. המיקום הראשון שאנחנו נמצא את הקיבה זה בפרק הראשון של הזרת, באמצע, בדיוק בפרק העליון, במפרק, באמצע שלו, זה בערך המיקום של הקיבה. אז איך אנחנו נדע בדיוק איפה זה נמצא? אנחנו ניקח את המקל האבחון, זאת אומרת את המקל האוזניים, אנחנו מוציאים לו את הצבר גפן, ואני עכשיו אראה לכם על היד שלי איך אנחנו מוצאים את הנקודה של הקיבה. אז זה הזרת, אנחנו שמים את המקל אבחון בדיוק בנקודה האמצע בחלק התחתון של המפרק העליון או הפרק העליון של הזרת, ואנחנו לוחצים עד שאנחנו מוצאים נקודה כואבת בדיוק באמצע, זה יכול להיות במפרק עצמו או טיפה למטה מהמפרק. ברגע שאנחנו מוצאים נקודה שהיא יותר כואבת, שמה זה הנקודה שאנחנו מטפלים בה. איך אנחנו מטפלים? אז קודם כל, אנחנו עושים מסאז' איזה דקה בנקודה הכואבת, עם כיוון השעון, פשוט עושים מסאז'. המסאז' הזה, המטרה שלו, זה להגיד למוח, תשמע מוח יקר, עכשיו אנחנו מטפלים בקיבה. זאת אומרת, אנחנו לא עושים מסאז' בספא, אלא המוח עכשיו יודע, ברגע שכואב, זאת הנקודה שאנחנו מטפלים בה. אחרי שעשינו את המסאז' הזה, אנחנו עוברים לשלב הבא, שזה הצביעה בכחול. אז אני הולך עכשיו לצבוע. אפשר שאלה? מה? אפשר שאלה? כן, אפשר שאלה, בטח. זה אמור לכאוב רק למי שיש צרבת, או שלכל אחד זה אמור לכאוב? למי שאין צרבת, גם צריכה להיות נקודה... אז זהו, אז הנקודה הזאת שהראיתי, היא מאוד קרובה לקיבה, היא מאוד קרובה ללבלב גם, אבל אם זה כואב, זה סימן שיש רגישות, או בקיבה, או באחד האיברים הסמוכים לה. אוקיי. תלוי עד כמה דייקנו את הנקודה. אבל איפה שכואב, שם יש בעיה. אז אם יש צרבת, אם זה כואב, זה הנקודה של הקיבה, עם הבעיה של הצרבת. טוב, תודה. אז אנחנו צובעים את המקום הזה שמצאנו את הכאב, צובעים בצבע כחול, ועליו מדביקים זרע קוסמת,
אני אראה לכם, יש לי אותה פה, ככה נראה פוסמת. אני לוקח איזה שלושה גרעינים או משהו כזה, שם אותו בסרט רפואי כזה, נייר דבק רפואי, תכף אני אראה לכם, בצורה כזאת, לא משנה הסדר, העיקר שזה יחסה את המקום שצבענו, ואני מדביק בצורה כזאת. אוקיי? אוי, משהו קרה. הנה, עכשיו. אוקיי. אתם איתי? אוקיי, האופציה השנייה, אתם רואים את המצגת המלאה עכשיו? כן. אוקיי. האופציה השנייה, למצוא את הקיבה, זה כאשר אנחנו מסתכלים על האצבע מלמעלה למטה, אנחנו גם יכולים למצוא אותה במפרק, בפרק שצמוד אל כף היד, בגבול בין המפרק, בין הפרק השני לשלישי. אוקיי? זאת כמו תמונת ראי, הפוכה. מקודם הסתכלנו על הזרת מלמעלה למטה, עכשיו אנחנו מסתכלים עליו מלמעלה למטה, מהפוך. כאילו האצבע ישרה. אוקיי? ושם אנחנו יכולים למצוא גם את הקיבה ולעשות בדיוק את אותו דבר. אז למשל, אפשר להדביק בצד אחד קוסמת, ובצד השני זרע של תפוח עץ. למה? כי הקוסמת, מה שהיא עושה, היא מרגיעה. היא מרפא את הלהט, היא מקררת את הלהט. ומה שהתפוח עושה, היא מכוונת את התנועה של מיצי העיכול כלפי מטה. זאת אומרת שיש לנו שני מנגנונים שאנחנו יכולים להפעיל אותם בו זמנית. פעם אחת תפוח שמאפשר לאוכל לבוא למטה, ופעם אחת קוסמת שמרגיעה את הלהט ואת החומציות של הקיבה. דבר נוסף שאנחנו יכולים לעשות, זה להשתמש במרידיאן הקיבה, שנמצא לפי הרפואה הקוריאנית, על האצבעות עצמם. ובצד של הציפורן של האצבע האמצעית. אוקיי? בצד של הציפורן יש לנו שלושה מרידיאנים. מה שכתוב מספר 1, זה מרידיאן הקיבה. מה שכתוב מספר 2, באמצע ממש, זה מרידיאן כיס המרה, ומספר 3, זה מרידיאן של פוחית השתן. אנחנו מתרכזים רק במרידיאן 1, כל השאר כרגע לא מעניין אותנו. ואת המרידיאן הזה, אנחנו צובעים בצבע צהוב. למה אנחנו צובעים בצבע צהוב? כי צבע צהוב זה צבע של הלחות, וזה הצבע של האנרגיה של הקיבה, וברגע שאנחנו צובעים אותו בצהוב, אנחנו אומרים לקיבה, אנחנו בעצם מחזקים אותה. מחזקים אותה ומחזירים את האנרגיה הראשונית שלה, וזה מאוד מאוד מרגיע. עוד דבר שאתם יכולים לעשות, זה לקחת את המקלון של האוזניים, ופשוט לעבור נקודה נקודה על המרידיאן הזה, עד שאתם תמצאו נקודה כואבת. והנקודה הכואבת בעצם זה המקום החסום במרידיאן הקיבה. ברגע שאתם תלחצו עליו כמה שניות ותעשו על הנקודה הזאת מסאז', אנחנו שמים מחט, או ברפואה סינית גם שמים מחט. אבל אתם לא שמים מחט, אתם פשוט עושים מסאז' בנקודה הכואבת, ויכולים להדביק גם עוד זרע של קוסמת, וזה גם עושה את העבודה מצוין. דבר נוסף שאני רוצה ללמד אתכם, זה איזשהו מסאז' למקרה שיש בקע שרפתי, שהרבה אנשים יש להם בקע שרפתי. ובשביל זה אני אראה לכם עליי מה אנחנו הולכים לעשות. אני קצת אכוון את המצלמה אלך הזה. אז ככה, הקיבה נמצאת, אם פה זה מפתח הלב, אז הקיבה נמצאת מכאן, ושמאלה,
בצורה הזאת, כאשר הוא בא היא מתחת לצלעות, אבל כאשר היא עולה למעלה, כן, כתוצאה מהבקע, אז אנחנו, הכוונה שלנו זה להוריד אותה חזרה קצת למטה. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו תופסים את כף היד, כאשר החלק הזה, החלק של האגודל, של גבעת ונוס, נמצא על מפתח הלב, קצת שמאלה ממפתח הלב, אנחנו נושמים עמוק, וכשמוציאים אוויר, פשוט דוחפים טיפה את הקיבה כלפי מטה, בעדינות. בעדינות, בעדינות, דוחפים את הקיבה כלפי מטה, וככה נשארים כמה שניות. ושוב, חוזרים לאותה נקודה, שואפים, מוציאים את האוויר, ואז לאט לאט לוחצים, ודוחפים את הקיבה למטה. ברגע שאנחנו עושים את זה במשך מספר פעמים, אתם תרגישו הקלה. הקלה כי הקיבה תהיה למטה. אגב, הפעולה הזאת מאוד מאוד עוזרת למנגנון אחר שיש לנו בגוף, שנקרא עצב הווגוס. ועצב הווגוס הוא אחראי על המערכת העצבים הפרסימפתטית שלנו, שהיא בעצם מערכת ההרגעה. ברגע שהקיבה במצב של בקע, אז העצב הזה מתוח, הוא בלחץ, אז גם הלב בלחץ וגם מערכת העיכול בלחץ. ברגע שאנחנו מורידים את הקיבה למקום הנכון לה, העצב הזה משתחרר, הווגוס משתחרר, ואז גם הלב נרגע, ואז מערכת הפרסימפתטית שלנו מתחילה לעבוד כמו שצריך, וכל המערכות שלנו נרגעות, זה תהליך עבודה מאוד מאוד, מאוד מאוד חשובה. יש עד כאן למישהו שאלות? אני רואה שיש צ'אט משהו. רגע, עינת פה, את שומעת עכשיו? לא יודע אם עינת נמצאת או שהיא פרשה כתוצאה מזה ש... לא שמע. אוקיי, יש למישהו שאלות? אפשר לפתוח את המיקרופון? כן, לי יש שאלה. כן. הפעולה האחרונה להורדת קיבה למטה, עושים את זה בישיבה או בשכיבה? אפשר בישיבה ואפשר בשכיבה, אפשר גם וגם. אפשר גם וגם. בישיבה זה יותר קל לעשות בעצמי, כי גם יש את הכוח של הגרביטציה, כוח המשיכה, זה יותר קל לעשות את זה, כן? כאשר נמצאים בטיפול על ידי מטפל שעושה את זה, אז הוא עושה את זה יותר בישיבה. אבל אנחנו יכולים לעשות את זה המטפל עושה את זה בשכיבה, ואנחנו יכולים לעשות את זה בישיבה. אוקיי, תודה. ועוד שאלה, על הזרת, זה בשתי ידיים או שזה באותה יד? אני לא הבנתי. על הזרת אפשר לבחור איזה יד שרוצים, בדרך כלל יד ימין כדי למצוא את הקיבה, אבל גם ביד ימין וביד שמאל יש לנו את אותן השתקפויות של האיברים. לפעמים אנחנו מרגישים יותר השתקפות ביד מסוימת מאשר ביד השנייה, ולכן בודקים אם ביד הזאת לא כואב לי או לא מוצא את הנקודה הכואבת, אז בודקים ביד השנייה. אז לפעמים יש אנשים שיש להם יותר רגישות ביד מסוימת. אז זה משהו לא קבוע, ולכן אנחנו בודקים. אוקיי, תודה. עוד שאלות? Any other questions? תפרח, אורית, מי זה? נטלי? אז אם אין שאלות, רגע, אני אחזור למצגת, כי אנחנו צריכים לסיים את המצגת בצורה שתדריך את אמות הסיפים. הנה, זה האחרון, שזה הכי טוב בהיסטוריה. אז זאת הייתה המצגת על איך אתם יכולים בקלות ובצורה מדהימה להקל מאוד, ומה שהראיתי לכם יכול להקל בצורה מאוד מאוד מהירה על צרבת. כמובן שברגע שאתם מגיעים למטפל, אז הוא משתמש בעוד כלים ובעוד אפשרויות, כמו ביקור, כל מיני מסלולים שאפשר להגיע עד לרקמה מסוימת בתוך
בתוך הקיבה, כמו למשל השוער עצמו, ולטפל בדיוק בו, אם זה בשוער העליון או בשוער התחתון. אבל ברגע שאתם תעשו את מה שלימדתי אתכם, אז תקבלו הקלה כמעט, לא רוצה להגיד מיידית כדי לא להתרברב, אבל מאוד מאוד מהירה. אז זהו, אז אני ליאונרדו, אני חוץ מסוג'וק, אז אני, חלק מכם יודעים, שאני גם כירולוג ומתמחה בכירולוגיה אבחונית וטיפולית, בשילוב עם הסוג'וק, גם ביופידבק וגם NLP, לאנשים שסובלים מחרדות או מחוסר מימוש עצמי, או אנשים שפשוט רוצים למצוא את הדרך שלהם, מה הקריירה או מה העבודה שנכונה להם, או חברות למשל ששולחים אליי מנהלים כדי לדעת אם הם מתאימים לתפקיד, דרך כף היד אפשר לדעת לגבי היכולות של אנשים ועוד המון המון דברים. אז אני מקווה שנהנתם, ההקלטה הזו, השידור הזה הוקלט, אני הקלטתי את זה, אז אני אוכל לשים את זה ביוטיוב או בפייסבוק, ואתם תוכלו לראות את זה עוד פעם, ואם תרצו אני אשלח לכם את הקישור. אז אם אין לכם שאלות, אני אחכה עוד שנייה אם יש לכם שאלות או אין לכם שאלות, ואם לא, אז אנחנו ניפרד. ליאונרדו, כן. לי יש עוד שאלה, אתה יכול להחזיר תמונה של הקור וחום, המעגל הזה? כן. בבקשה. הנה. אהה. מה השאלה? לא, רציתי לראות את זה. קור. אוקיי. טוב, אז תודה רבה לכם, מקווה שנהנתם. מאוד מעניין. וכן, והיו הרבה אנשים שמקווה שהסתכלו, כי היו שתקנים בלי מצלמה, אז זהו. אז שיהיה לכם, רגע, מי כתב? תודה רבה, היה מעניין. תודה קרן. אז להתראות לכם ושיהיה לכם המשך שבוע מדהים. תודה, ביי. ביי.